אני חושב שאנחנו חסרים עדיין מספר אנשים, אפשר רק לחזות על הפרוג'קטור לעיניים, תודה. אבל אנחנו נתחיל, כי יש לנו יום, זה מה שלא מציין, יש לנו יום ארוך מאוד, ואיך זה הסתיים כאן, עד לכאן שעות הערב מרחבות, יש לנו הרבה מאוד לקוחות מוזמנים לכאן, החל מ-12 בצהריים, שיעשו גם מעידות מבחן חווייתיות על כלי הרכב, וגם יחוו את כלי הרכב באופן סטטי, כך שאתם מתחילים את זה. בואו נתחיל, אני אספר קצת איך הגענו עד היום, עד הלום, ולאן אנחנו הולכים את זה מכאן. אז קודם כל, MG יצרה כאן ממש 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 מהפכה. חלקכם ורובכם הייתם שותפים בתהליכים האלה. כמו שדובי ציין, מ-2010 עד 2017 אנחנו למעשה יצרנו את התשתית ואת המודעות הראשונית לרכבים סינים. כלומר, אני מעריך שאתם יודעים, אבל אני קצת אשתף אתכם במספרים. על הגלובוס מיוצרים כ-90 מיליון רכבים חדשים, אבל כ-30 מיליון מתוכם מיוצרים בסין. 30 מיליון האלה מיוצרים על ידי יותר מ-100 מותגים שונים, סינים. עכשיו, 100 מותגים האלה זה לא 100 יצרנים שונים, זה קונצרנים גדולים שמרכזים את כל הפעילות, ו-MG למעשה הייתה מותג לייצור בראשון, שהגיע לכאן לארץ ופרץ בדרך. ב-2018 הייתה אבן דרך ראשונה מבחינת MG, שבה השקנו את MGZS הטרמי. רכב בנזין, אבל יחד עם ההשקה של MGZS, השקנו תהליך חדש מאוד, שנקרא תהליך של רכישה אונליין. התהליך הזה היה תהליך ראשוני בתחומות. אנחנו התחלנו איתו, אפשרנו ללקוח שתי פעולות מרכזיות. פעולה אחת, אפשר להם לבצע נהיגת מבחן על הבית, אונליין, ואפשרות שנייה הייתה רכישה אונליין בכל התהליך המלא, ולכן הדבר הזה יצר הפנמה אצל הלקוחות שאפשר לקנות רכב באינטרנט ובדיגיטל. בשנת 2020 הייתה אבן דרך שנייה ל-MG, אבן דרך מאוד מאוד חשובה, התחלנו אותה מאוקטובר 2019, עשינו מהלך שבו הדרכנו למעשה את הלקוחות שלנו, מה זה רכב חשמלי, איך עובדים לרכב חשמלי, מה היתרונות שלו, מה החסרונות שלו. חלקכם ישבתם איתנו ושאלתם שאלות בכדי להבין בכלל מה זה היצור החדש הזה שמגיע אליהם. היום זה נראה כמו פרה-היסטוריה, אבל זה היה בסך הכל לפני 4 שנים. היום כבר השוק שלנו מוסף, אבל MG ZSCV הייתה זאת שסללה את הדרך והתחילה את המהלך הזה. אבן דרך נוספת, ב-2022 קיבלנו כאן את MG EHS Plug-in Hybrid, ו-MG EHS הייתה איתה על דגם פלאגין הכי נמכר במדינת ישראל. הלקוחות אימצו אותו ולמעשה הוא כבש את השוק. יש היום יותר מ-9,000 כלי רכב כאלה שנעים על כבישי ישראל. אבל בואו נדבר על הבית שממנו MG מגיע. הבית הזה נקרא SAIC, Shanghai Automotive Industries Corporation, ו-SAIC הזאת היא ענק, ענק גדול מאוד, שלמעשה מגדיר מספר נקודות שמאפיינות אותו. הנקודה הראשונה והכי חשובה זה קונצרן הרכב הגדול ביותר בסין. קונצרן הרכב הזה, מתוך ה-30 מיליון האלה שדיברתי עליהם שמייצרים בסין, הקונצרן הזה מייצר 5.3 מיליון. כלומר, אנחנו מדברים פה על שיעור גדול מאוד מכלל כלי הרכב שמיוצרים בסין, שמיוצרים תחת קונצרן SAIC. קונצרן SAIC מוגדר כקונצרן התשיעי בגודלו בעולם, גם זאת נקודה מאוד משמעותית. והוא מדורג במקום 84 בדירוג פורצ'ן 500 הבינלאומי. מבחינת SAIC, היתרון הגדול שלה שהיא לא ממוקדת רק בשוק הסיני, אלא היא למעשה יצואן הרכב הגדול ביותר בסין, ו-MG מותג ליצוא המרכזי של SAIC, ו-MG אחראית למעשה בעיקרה לגידול של SAIC ביצוא הסין. אם מדובר על MG כמותג, אז קצת מספרים לגבי MG. MG לא מוכרת הרבה בסין, אלא היא מוכרת בעיקר בשוק הבינלאומי, ו-MG מתהדרת בצמיחה מאוד משמעותית בשוק הבינלאומי בשנים האחרונות. היא נמצאת בטופ 10 של 20 שווקים בינלאומיים שונים. שימו לב, לא השוק הסיני, אני מדבר על שווקים בינלאומיים. היא יצאה 170 אלף כלי רכב בשווקים בפלאג-אין הייבריד. מדברים על 6 מדינות שבהן MG נמצאת בטופ 5 של ה-BEV, בעיקר באירופה. המדינות כאן הן מצוינות, מדובר על אנגליה, אירלנד,
האי הבריטי אוהב מאוד מותג MG, כי כמו שאתם יודעים, ב-1924, המותג הזה נולד באי הבריטי, כך שהם מתייחסים אליו כרכב שנולד בבריטניה, אומנם מיוצר כאלה בסין, אבל עדיין המורשת מורשת בריטית, יש אפילו סטודיו לייצור גדול מאוד בין האונדון, היינו בו, ביקרנו בו, שבו חלק מהדגמים, אחד מהם, זה דגם שכולם מחכים לו, הסיידרסטר, מוצב והודס באנגליה למעשה לטעם האירופאי. לגבי MG4, שזה הדגם שעליו אנחנו מדברים, אז MG4, שימו לב, מגיע מאזור שנחאי עד לאירופה. אתם רואים כאן את המדינות שמסורות בכתום שבהן הרכב הזה משווק כבר באירופה, ובשנת 2023 הרכב הזה היה הרכב החשמלי הרביעי במחירות באירופה. באירופה, כשאני מדבר על אירופה, רק לדייק, זה ב-29 מדינות EU, המערביות בעיקר ומרכזיות, אבל שימו לב, MG חזקה מאוד, והצמיחה המשמעותית ביותר מכלל הנתגים. בואו נדבר רגע על השוק הישראלי. אחרי שהבנו שסייק ו-MG הם שחקניות חזקות מאוד בשוק הבינלאומי, בואו נראה איזה מגמות קיימות בשוק הישראלי. רובכם ככולכם מסקרים את השוק הישראלי, אתם מכירים את זה, אבל אני מניח שבצורה הזאת לא ראיתם. דבר ראשון, נדבר על החדירה של הייצור הסיני. שימו לב, השקף הזה מתחיל בינואר 21, לא לפני 20 שנה. מדובר על 4 שנים סך הכל, ואם לפני 4 שנים, בינואר 21, שיעור החדירה של הרכב הסיני היה 0.7%, אנחנו מדברים פה על אפריל 24, שהממוצע של 3 החודשים האחרונים הוא אזור 25%. זה לא פחות ממהפכה, תבינו, אנחנו מייצגים גם את סטלנטיס, אחרי מסטלנטיס בהלם. הם לא מבינים איך נוצרה חדירה כל כך מהירה, ואיך הן עקבות ואיך הן חסמים ללקוחות הישראלים. ואנחנו מסבירים להם, דרך אני אסביר גם כאן. אז זו מגמה אחת מאוד משמעותית. מגמה שנייה משמעותית, זה הסיפור שאם הבאת הרכב סיני, זה לא ממש תצליח. וצריך להבין את זה. כי שימו לב, כל מה שמסומן בצהוב, זה המותגים הסינים שנמסרו או רושיינו ביתר דיוק במדינת ישראל. לא צריך להיכנס לפרטים, המטרה כאן לראות את התמונה המלאה. יש כאן 23 מותגים שרושיינו בארץ ברבעון הראשון, אבל יש רק 3 מותגים סינים בטופ 10, אוקיי? זה אומר שלא מספיק שיש לך מותג סיני ביד, צריך גם לעשות איתו משהו. ולעשות איתו משהו זה או שהמוצר לא מתאים, או שהאימואן צריך לדעת איך לשווק אותו, או לחילופין, שימו לב, מתוך 72 מותגים שרושיינו במדינת ישראל, נוצר כאן רעש תקשורתי גדול מאוד ללקוחות. כלומר, האתגר הגדול שלנו היום, הוא לבלוט מתוך כל הרעש הזה, ושהלקוח יסכים לשלם דווקא על המותג שלנו. כלומר, למה שיבחר דווקא את המותג שלנו, ולא אחד מה-72 המותגים האחרים? עכשיו, הדבר הזה יצר תפיסה שונה לחלוטין בגישה שלנו ללקוחות, ובצורה שבה אנחנו מדברים ומתקשרים עם הלקוח. כי אנחנו כל הזמן צריכים להבטיח שלקוח א', מכיר את המותג שלנו, ב', יודע להבדיל אותו ממותגים אחרים, וג', יחליט לעשות מעשה ולצעוד אלינו. עכשיו, הניצות הזה גם שונה היום, כי הצעדה הזאת היום בעיקרה צעדה דיגיטלית, כלומר, רוב השיטוט והחיפוש נעשה ברשת. והרגע המאוד מאוד מזוקק הזה שבו אנחנו פושים את הלקוח, הופך להיות רגע מאוד מאוד משמעותי. הדבר הבא זה הנושא של ה-switching cost. זה אומר, אם היה לך רכב מפרודקט מסוים או מסגמנט מסוים, באיזה מידה הוא יהיה מוכן לעבור לסגמנט אחר או למותג אחר. וגם כאן הישראלים, הסטארט-אפ ניישן, ניחן ויכולת מעבר מאוד מאוד מהירה. השקף העליון מראה את החדירה של האנרגיות השונות, נקרא לזה כאן. כלומר, אם בינואר 21 הטרמי, שזה בנזין לדיזל, החזיק 75% מהשוק, אתם רואים שבאפריל 24 אנחנו מדברים על 50% מהשוק. החשמלי וההיברידי תופסים את שני הנתחים המשמעותיים ביותר, שהחשמלי כבר מחזיק יותר מ-26%. ברבעון הראשון של השנה הזאת. אבל מנגד שים לב הכרה בסגמנט הספציפי שבו MG4 משחקת. הסגמנט הזה, ה-C-Hatchback, ה-C-Hatchback היה שחקן קטן מאוד, או סגמנט קטן מאוד בשוק, ועיקרו היה טרמי, שימו לב מה היה בינואר 21, 76% טרמי, קצת היברידי, קצת פלאגין הייבריד וקצת אחרים, ותראו מה קרה על ידי כניסה של 3 שחקנים, MG4, BYD Dolphin ואורה פאנקיקל. 3 השחקנים כאלה הפכו את הקערה על פיה, והיום הסגמנט הזה הוא סגמנט חשמלי, סגמנט של 85% מהמסירות שלו הן חשמליות. וזה קרה תוך 3 שנים, כלומר, הלקוח הישראלי יודע לעבור מסגמנט לסגמנט ממותג ממותג, אם מצליחים לייצר לו ערך מספיק טוב,
ואם נותנים לו סיבה מספיק טובה. זה בעיקר חשמליות, מה שאתה רואה. רגע, אני רואה שאני אצליח לעזור. הצלחתי לעזור. שימו לב, התכלת זה חשמלי. ההיבריד עם הסגמנט הזה הוא אפסי. ממש כלום. אני מדבר על הסגמנט הספציפי של סי האטפן. אתה לא יכול לא, קורא לזה לא סיאקווי, זה סי סדן, אני רוצה רגע לעבוד משהו. רק בצבעים, האדום זה טרמי, התכלת הוא חשמלי, הירוק הוא היברידי, והירוק הכהה הוא פלאגין הייבריד, רק להבין את המפה. לי זה ברור, אבל אם מישהו לא מבין, כלומר, בסגמנט של הסי האטשבק, שימו לב, זה, הטרמי ירד לכלום, ל-14%, והחשמלי כבר הגיע ל-85%, רק בסגמנט הזה. קורא לה נמצאת בסגמנט של סי סדן, לשאלתך. אבל בואו נמשיך. הטבלה הבאה גם מראה את המגמה הזאת שדיברתי עליה. אלה הסגמנטים המרכזיים בשוק, כלומר, איזה נתח הסגמנט מחזיק בשוק הישראלי כולו. גם כאן יש מגמה מאוד ברורה, שימו לב שה-CSUV, שזה הסגמנט של 3008, C5 Aircos וכו', הוא הסגמנט הגדול ביותר, שדי שומר על יציבות, כלומר, הוא מחזיק נתח של קצת יותר מ-30%. שאר הסגמנטים, אני לא אפרט אותם, נמצאים בנתח כזה או אחר. הסגמנט של הקורולה, לשאלת אלי, ה-C סדן, אתם רואים שהוא נמצא במגמת ירידה מסוימת, וה-C האטשבק נמצא במגמת עלייה. כלומר, אם ה-C האטשבק החזיק ב-2022 רק 1% מהשוק, היום ה-C האטשבק מחזיק כבר כמעט 5% מהשוק, והוא הולך וגדל. כלומר, הלקוחות נוטים לעבור מסגמנט אחד לסגמנט שני, אם יש להם הצעה דרך מספיק טובה. לגבי MG עצמה, אני רוצה לספר את הסיפור של MG, כי בשנים 20 ו-21 MG הייתה מותג הרכב החשמלי המוביל בישראל, וב-22 השקנו את ה-ZSEV החדשה, עם הטווח של 440 קילומטר, אבל במרץ 22 פרצה קורונה בשנחאי, ויום והרכב שלנו מיוצר בשנחאי, במשך שנה ושלושה חודשים לא קיבלנו מתנה. היו לנו אלפי לקוחות עם הזמנות, שהעברנו אותם במתנה למתחרים, אחרתי מגדיר את זה, אבל חזרנו ב-23, ב-23 קיבלנו ליינאפ חדש של כלי רכב, ובעקבותיו התחלנו לחזור לשוק החשמלי בחזרה, ולראיה בשנת 2024, MG כבר מדרגת במקום השני מבין החשמליות, עם 2,711 רישויים, והיד עוד נטויה, כמו שדורי ציין, היצרן שלנו מאוד מאוד מעוניין לחזור להובלה בשוק הישראלי, ובמהלך מדורג אנחנו נעשה. נכון לאפריל 2024, MG מדורגת במקום העשירי, כלומר אנחנו בטופ 10 של שוק הרכב הישראלי, לא מבין החשמליות, אלא מסך שוק הרכב, אבל הדבר הכי משמעותי שאתם רואים כאן, ש-MG הוא המותג הצומח ביותר בטופ 10, שימו לב שהמותגים המסורתיים מראים ירידה או שחיקה משמעותית מאוד, זה מחזיר אותנו לנושא של ה-switching cost של הלקוח, כלומר הלקוח נוטה לעבור ממותגים ותיקים ומסורתיים למותגים חדשים שמייצרים יותר עניין ומייצרים יותר ערך. וכאן יש בסך הכל בטופ 10 שלושה מותגים שעלו, BYD, סקודה ו-MG שמראה את התמיכה. עד כאן הרקע. רגע, זהו, נגיע לזה. הלאה, נעלם לי כאן המסך. דיברנו על זה ש-MG הייתה הראשונה ב-2018 שהתחילה ברכישה אונליין, ושימו לב מה קרה בתהליך הזה במהלך השנים האחרונות. בשנת 2018 השקנו את המחירה אונליין, במשך השנים זה היה שיעור הרכישה אונליין מכלל המחירות הפרטיים, שימו לב. ותראו מה קורה בשנתיים האחרונות, כלומר הקהל מצביע, רציתי להגיד ברגליים, זה יותר באצבעות של הידיים, זה אומר שהתהליך הוא תהליך אונליין, אבל הוא תהליך פיג'יטלי. מה זה אומר? שאנחנו פוגשים את הלקוח לפחות פעם אחת, והמפגש הזה יכול להיות אצל הלקוח בבית, או אצל הלקוח במשרד, או בכל מקום שנוח לו, אבל תהליך הרכישה עצמו מתבצע בתהליך פיג'יטלי. וזה היתרון הגדול של MG, אנחנו יודעים לייצר תהליך שבו בתהליך ההיברידי הזה, הלקוח בדרך כלל מבצע תהליך הרכישה, גם אם הוא לא מגיע לעולם. כרגע יש לנו ארבעה דגמים בלילה, כלומר עד אמצע 23 MG הייתה מה שאנחנו הגדרנו אצלנו One Model Brand, זה אומר שכל פעם היה לנו דגם אחד שייצג את המותג, והחל מאמצע 23, בוא נגיד במחצית השנייה של 23, יצאנו בלילה כזה, אני יכול להגיד לכם שבשמונה באוקטובר היינו אמורים לעלות עם קמפיין גדול אחרי החגים, אז מישהו אחר העלה קמפיין לצערנו עלינו, אבל אנחנו חוזרים ומתקדמים יותר.
אז בואו נראה מה יש לנו כאן, MG4, מה היא עשתה בינתיים, כי MG4 היא נשוא היום הזה, MG4 זכתה בהרבה מאוד פרסים, כי מה ש-MG4 עשתה בתוך עולם הרכב, היא החזירה את חדוות הנהיגה לעולם המשפחתיות. עולם המשפחתיות הפך להיות עולם בנאלי יחסית. זה רכב שנועד להגיע מנקודה A לנקודה B, ו-MG4 תפסה פוזיציה חדשה שאמרה, לא, אנחנו לא רק מביאים לך מנקודה A לנקודה B, אלא אנחנו קצת עושים לך קרטורים בבטן בתוך ההגעה הזו. בואו נעבור ממש בקצרה על ה-MG4 ה-Luxury שאתם מכירים וממשיכה להיות איתנו. הרכב הזה מופיע בחמישה כוכבי בטיחות יורו NCAP, מאוד מאוד בטיחותי, שומר מאוד על הנוהגים בו ועל הנוסעים בו. הרכב הזה מייצר מצד אחד חוויית נהיגה ושימוש, מצד שני שומר במעטפת על כל הנוסעים ברכב. הרבה מאוד מערכות של בטיחות ומה שאנחנו קוראים מערכות עזר לנהיגה. אני לא אפרט אותם, זה רק לייצר את הקרקע. והסיפור הגדול של MG4 זה הסיפור של ההנעה האחורית, MG4 Luxury, זה עדיין לא חדשה. ההנעה האחורית שילבה את הסיפור של 100% חשמלית ו-100% חוויית נהיגה או חדוות נהיגה. זה משתלב עם כך שיש חלוקת משקל של 50-50 בין הסרן הקדמי לסרן האחורי, כך שזה עוזר מאוד לדינמיקה של הרכב וליציבות שלו. ובנוסף, מקדם הגרר מצמיד את הרכב למעשה לקרקע ומייצר אחיזה טובה מאוד ותחושה טובה מאוד. בתוך כל זה, האספקט של הרכב הוא 204 כוחות סוס, עם מכוניות משפחתיות רגילות, טרמיות, מייצרות הספקים של 100 ומשהו כוחות סוס, לא ניכנס לפרטים, אז המנוע החשמלי מאפשר הספק גבוה יותר, תאוצה טובה יותר, וגם מרווח הטיפולי, מרווח טיפולים יחסית גדול. לרכב יש אפשרות טעינה מהירה ואפשרות טעינה AC, שניהן מאוד מאוד נוחות, זה אומר שבתוך כל 10 דקות אפשר להטעין 87 קילומטר. דרך אגב, אלה המונחים שבהם לקוחות מדברים, שהטעינה DC לא משמשת לטעינה מ-0 ל-100, אלא נסעת למקום רחוק, אתה רוצה לתת בוס של 100 קילומטר נוספים, אתה אומר כמה זה לוקח לי לדחוף עוד 100 קילומטר לרכב, זו השפה, כי רוב הטעינה מתבצעת בבית, בטעינה AC, ועמדות ה-DC מאפשרות רק הערכת טווח, כך זה מוגדר. הדבר הכי משמעותי שהבאנו בשנה האחרונה ל-MG4 ו-MG בכלל, זה הנושא של אפליקציית אייסמן, שזה קישוריות, נוהג רכב. אני אישית נוהג לומר ב-R כבר יותר משנה, וזה מאוד מאוד נוח, יצא למקרים שאני הייתי רחוק, ובו הייתי קצת להפעיל את הרכב למישהו אחר, או לפתוח את הרכב, או להפעיל את המזגן, או לראות במצב הסוללה שלי. הרבה מאוד פיצ'רים שנמצאים כאן, אייסמארט, זה קיים היום, לא חדש, מאוד מאוד נוח. ודבר אחרון לגבי הרכב הנוכחי, זה הסיפור של V2L או Vehicle to Low. זה אומר שבשקע AC אפשר לחבר אליו מתאם, ודרך המתאם הזה אתה יכול להטעין את הרכב, להטעין את המוצר החשמלי האלקטרוני שיש לך. דרך אגב, במלחמה הרכב שימש, ושיתפנו עם חלקכם את התמונות, בשטחי כינוס. הרבה מאוד רכבים חשמליים שימשו למתנת טלפונים, להפעלת מחשבים ניידים, טוסטרים, קומקומים חשמליים וכולי, כלומר זה הפך להיות מוצר נפוץ, יש לנו תמונות שקיבלנו מלקוחות שלנו עם הרבה מאוד מכפילי שקע כאלה, שבהם כל החיילים מגיעים לשטחי כינוס והם מתחברים לרכבים חשמליים, זה הפך להיות מקור אנרגיה מאוד מאוד גדול. זהו, אנחנו עוברים עכשיו לנושא היום. היום אנחנו מציגים משפחה חדשה, אנחנו מתבססים על הלאקשרים, גם הלאקשרי יש לנו את האקס, ואנחנו מזכירים את המשפחה. במשפחה נוספים, שני אחים בוגרים, גדולים, חדשים יותר, הלאקשרי נשארת, דרך אגב, הקומפורט והסטנדרט שהיינו נעלמו, הפסקנו את הייבוא שלהם ואת היצרן הפסיק את הייצור שלהם, כלומר הלאקשרי הופכת להיות דגם הבסיס, ומצטרפים אליו שני שחקנים חדשים, אקס-רנג' ואקס-פאר. עכשיו, שני השחקנים האלה הם שחקנים שרק ישביחו את הערך שאנחנו נותנים. זוכרים? דיברתי על זה שלקוחות נותנים לעבור בעקבות ערך ולא בעקבות דברים אחרים, וכאן אנחנו מייצרים ערך חדש לגמרי, ובואו נספר קצת על הערך שאנחנו נותנים. הערך הראשון זה רכב ה-X-Range. ב-X-Range אנחנו למעשה מגדירים את אמת המידה החדשה לטווח של מכוניות משפחתיות, ואנחנו מדברים על רכב שמאפשר טווח של עד 520 קילומטר,
לפניות משפחתיות. אין אף רכב בקטגוריה הזאת, בקטגוריות מסביבה של פלוס מינוס אחד, שמאפשר את זה. ה-520 קילומטר האלה מגיעים סוללת NCM ב-77 קילוואט שעה. מאפשר טעינה, זוכרים את הנושא של הבוסט? 93 קילומטר ב-10 דקות, כלומר כל 10 דקות טעינה בדיזי, אתה מקבל עוד 93 קילומטר לטווח. מאוד מאוד נוח, כמובן טעינה AC של 11 קילוואט שעה. ה-X-Range מספק, שימו לב, הספק של 245 כוח סוס, כלומר גם העוצמה של הרכב השתפרה במצב עולם רגיל. תחשבו איזה רכב בנזין היה מייצר 245 כוח סוס. לפעמים עתירי מוכנות ומוכנות גדולות, ופה אנחנו מפיקים ממנוע חשמלי, כפי שהוא נראה, גם הספק גבוה וגם עומד משמעותי של 35.6 קג"מ, מאפשר דינמיקת נסיעה מאוד מאוד יפה. שימו לב שאנחנו שומרים על נושא ההנעה האחורית, ובזכות השמירה על ההנעה האחורית אנחנו שומרים כאן למעשה על רכב שמייצר חוויית נהיגה חדשה לחלוטין. כלומר, אם ה-MGR בלאג שלי עושה חוויית נהיגה מסוימת, ה-MGR ב-X-Range מייצרת חוויית נהיגה עוד יותר טובה. שתי דברים שקרו כאן, שיפרנו את הסוללה, לא אנחנו היצרן כמובן, יש לנו כאן אמת מידה לסוללות של מתחרים שלנו, ואם מתחרים שלנו מדברים על סוללות בגובה של כ-120 עד 140 מילימטר, הסוללה שלנו היא סוללה דקה של 110 מילימטר, היא סוללה מסוג חדש של one-pack, שאומרת שיש עדיין תאים בהיקף, אין מודולות כמו שהיו בעבר, התאים האלה קיימים בהיקף ומאפשרים מדידה של כל תא ותא, אבל הסוללה, מתייחסים לסוללה כסוללה מקשה אחת. הסוללה היא סוללת NCM, זה אומר ניקל קובלט מונגן, ולכן היא מתאפיינת ביעילות גבוהה מאוד וצפיפות טובה מאוד, שמאפשרת תוחלת חיים מאוד ארוכה, והיצרן מדבר על זה שאחרי 8 שנים מדובר על הפחתה בטווח של פחות מ-20%. שוב, הוא לא מתחייב במספר, אבל זה פחות מ-20% משמעותי, ובבדיקות שהם עשו מדובר על אחוזים ספורים אחרי 8 שנים. שימו לב, זה משמעותי מאוד, זה דורביליטי, מאוד משמעותי לסוללה, ולכן זה יוצר כאן מהלך חדש. בואו נראה לאן זה עובד.